שברים, מכנה משותף. בתרגילים מן הסוג הזה המטרה היא להביא את כל המכנים פה, המכנים זה החלק התחתון של השבר, לאיזשהו מכנה משותף אחד, במטרה להיפטר מן המכנה ולהגיע למספר שווה ל-x, זאת אומרת לפתור את המשוואה. אז קודם כל צריך לטפל ב-x הזה, ה-x הזה הוא בלי מכנה, אבל כל מספר שמופיע ללא מכנה, אפשר להוסיף לו מכנה ולחלק אותו באחד. מהי המכנה המשותף ל-2, ל-4 ול-1? במילים אחרות, איזה מספר מכיל בתוכו, בקשר של כפל, את 2, את 4 ואת 1? קל לראות שזה 4. 4 לחלק ל-2 זה 2, 4 לחלק ל-4 זה 1, ו-4 לחלק ל-1 זה 4. אז המכנה המשותף שלנו פה יהיה 4. את החלק הזה, את המונה הזה נכפול ב-2, 4 לחלק ל-2, נכפול אותו ב-2. את החלק הזה נכפול ב-4 לחלק ל-4, ב-1. ואת החלק הזה, את ה-x הזה, נכפול ב-4 בכל המכנה. כי 4 לחלק ל-1 זה 4. אז נקבל כאן 2. שימו לב מה אני עושה. בשורה הזו אני כבר נפטר מהמכנה, אני כבר לא כותב אותו. כי ההנחה היא שהמכנה פה הוא 4, המכנה פה הוא 4 וגם כאן הוא 4, לכן אין צורך לרשום את המכנה. 2 פלוס 1 שווה 4x. אם נחשב את זה, במהירות נגלה ש-x שווה 3/4. אוקיי, זה המקרה קל. מה עושים במקרה כזה? שהמכנה הוא 3, 2 ו-7. אז אם נרצה לפרק את 3 לגורמים, אי אפשר לפרק אותו, מספר ראשוני. מספר ראשוני זה מספר שמתחלק בעצמו וב-1. כנ"ל גם לגבי ה-2, אי אפשר לפרק את 2 רק ל-2 כפול 1. אז גם אותו נצטרך לכלול במכנה המשותף. וה-7, גם הוא לא מתפרק, זאת אומרת הוא לא מכיל שום מספר פרט ל-1 כפול 7. אז בטח שהוא לא מכיל לא את 2 ולא את 3, לכן נכלול גם אותו במכנה המשותף. אז מה יהיה המכנה המשותף שלי? 3 כפול 2 כפול 7. 3 כפול 2 6, 6 כפול 7 42. זה יהיה המכנה המשותף שלנו, 42. את ה-3, בכמה כפלנו את ה-3 כדי להגיע ל-42? אפשר להסתכל פה ולראות שכפלנו אותו ב-2 כפול 7, שזה 14. בכמה כפלנו את ה-2? אפשר לראות שזה גם ה-7, כפלנו אותו ב-7, וב-3. 7 כפול 3 זה 21. ואת ה-x בכמה נכפול? את ה-7 כפלנו ב-3 כפול 2, הנה כאן, 3 כפול 2, כדי להגיע ל-42. 3 כפול 2 זה 6, כך שגם את המונה נכפול ב-6. 14 כפול 1, 14, ועוד 21 כפול 1 זה 21, הכל שווה ל-6x, פותרים ומוצאים את ה-x. דוגמה אחרונה למכנה משותף, מה קורה כאשר יש לנו 6, 3 ו-10? אז 3 מוכל בתוך 6. 3 כפול 2 זה 6. אבל 6 לא מוכל בתוך 10, ו3 גם לא מוכל בתוך 10. אז בואו נראה מה נעשה. 3 אמרנו שהוא לא מתפרק. את 6 אפשר לפרק ולומר שהוא למעשה 3 כפול 2. גם את 10 אפשר לפרק, 10 זה 5 כפול 2. שימו לב שאנחנו מפרקים את המספרים עד כמה שאפשר. בכל המקרים כאן יצאו לנו מספרים ראשונים וזה מצוין. אי אפשר לפרק יותר. מכיוון שהשלוש רשום גם פה וגם פה, אני אקח אותו רק פעם אחת למכנה המשותף שלי. אותו דבר לגבי השתיים, השתיים מופיע לי פעמיים, אני ארשום אותו רק פעם אחת. גם אם הוא היה מופיע 3 פעמים, הייתי כותב אותו רק פעם אחת במכנה המשותף. 2, אבל עדיין נשאר לי 5, אז אני חייב לכלול אותו. מה יהיה המכנה המשותף שלנו? 3 כפול 2 כפול 5. 6,
כפול 5, 30. אז המכנה המשותף יהיה 30. את 6 כפלנו ב-5 כדי להגיע ל-30, אז גם את המונה נכפול ב-5. את ה-3 כפלנו ב-10 כדי להגיע ל-30, אז גם את המונה נכפול ב-10. ואת ה-10 כפלנו ב-3 כדי להגיע למכנה 30, כך גם לגבי המונה. מה קיבלנו פה? 5 ועוד 10x שווה, כאן צריך לשים לב, ה-3 הוא כופל גם את ה-2 וגם את ה-x. אז נפתח פה סוגריים, נעביר x'ים לצד אחד, מספרים לצד שני, נחלק במקדם של ה-x ונסיים את המשוואה.